טוב, ערב טוב לכולם. תודה שהצטרפתם. כמה מילות הקדמה. המגמה של סדרת השיעורים הזאת היא, כמו שקראתי לזה, לעסוק ביסודות או מפתחות לעיון בספר הכוזרי. אישית, המפגש שלי עם ספר הכוזרי, המפגש המשמעותי שלי עם ספר הכוזרי, היה דרך עריכת התרגום של של הספר שתרגם אבי מורי, זיכרונו לברכה. ודרך זה יצא לי הרבה מאוד לעסוק בספר. נתתי אחר כך גם איזשהו קורס במכללה בעקבות העניין. ומה שאני רוצה לעשות איתכם כאן זה, כמובן לא נספיק ללמוד, לא ננסה ללמוד את הספר מתחילתו ועד סופו. אני רוצה לדבר על כמה כיוונים, כמה דברים, באיך ללמוד את הספר, בתקווה שזה ייתן לכם איזה שהם כיוונים, איך, מה לעשות עם זה, איך ללמוד את הספר, אולי בכלל איך לעסוק בכל מיני תחומים משיקים לו. אז טוב, עד כאן הקדמות, בואו נתחיל. אתם מוזמנים בכל עת להתפרץ, לשאול, להגיב, תרגישו חופשי. אם כן, מהו ספר הכוזרי? מה זה? אני אנסה לחדד את השאלה. אנחנו מכירים כל מיני סוגים של ספרים בתוך ארון הספרים היהודי. אם אני אלך לכיוון אחד, שולחן ערוך, ספר ברור עניינו. כן? ספר הלכה, הלכה למעשה, כמובן הצער של המילה. אני הולך לרמב״ם, אז זה גם כן ספר הלכה, אבל במובן יותר רחב, משנה תורה של הרמב״ם הכוונה. אז ספר הלכה, אם אני הולך, נניח, לספר כמו מסילת ישרים, אז פחות ברובד ראשוני, זה ספר מוסר. ואפשר לסווג כל מיני יצירות שנוצרו במהלך הדורות לפי איזשהו סיווג מעין זה. איפה אנחנו שמים את ספר הכוזרי? מהו? מה המגמה שלו? מה התפקיד שלו? מה האופי שלו? אם יש מישהו שמכיר קצת את הספר, רוצה להגיד מה, דימה היו לומדים כוזרי לבגרות, לא יודע מה נשאר מזה היום. מה אתם אומרים? מה נראה לכם? מהו הספר הזה? ספר אמונה פשוט של המילה. מי שמדבר שיגביר את קולו, אני לא שומע. ספר אמונה שרוצה לבאר את הספר היהודית. כאילו ככה אני זה כשלמדתי אותו. ספר שבא, אמרת, לבאר את האמונה היהודית. את היסודות שלה, את מה, במה אנחנו מאמינים, למה אנחנו עושים דברים. הבנתי. אתה אומר ספר שבא לבאר את יסודות האמונה, במה מאמינים ולמה. למה? תודה. עוד? ספר על הדת הבזו. לא שמעתי. ספר הגנה לדת פתויה.
ספר הגנה על הדת הבזויה, מאיפה אתה קורא, תסביר לאנשים, לא כולו חושב שכולם יודעים? זה כאילו בכותרת משנה של הספר, אני חושב. נכון מאוד, נגיע לזה תכף, תודה. אבל לפני זה, תגיד מה, איך אתה מבין את המשפט הזה? כאילו, לרומם את, כאילו, את מעמד היהדות, כאילו, אולי הדת הכי נכון, הדת כאילו שרוצה לה ברצינות. אני קצת מתקשה לשמוע רמת התקשורת, לא משהו. לרומם את היהדות, כאילו, דת שאפשר להתייחס אליה ברצינות, שראוי להתייחס אליה ברצינות, אם לא כאילו הכי נכונה, ברצינות. דת שיהיה אפשר להתייחס אליה ברצינות, ניסוח מעניין. תודה. עוד? לדעתי, לפי מה שהבנתי, העניין של הדת הבזויה זה איזה שאתה להעביר את את העקרה היהודית. לא נראה לי שיקרא את ספר הבזויה ו... אני לא מצליח לשמוע אותך. לפי מה אני הבנתי, הנושא של הדת הבזויה זה איזושהי מתודה להעביר את העיקרים של הדת היהודית. לא חושב שאתה לאיזשהו נוצרי לקרוא את הכוזר, אז להגיד, וואלה. אז אתה מכוון אותנו לאחת השאלות שאנחנו נצטרך לדון בה, והיא למעשה שאלה שחשובה בכל עיון, בכל ספר, והיא מי קהל היעד. כלומר, אחד הדברים שאנחנו צריכים בכלל, כשאנחנו ניגשים לעיין בספר, זה להבין בשביל מי המחבר כתב אותו. מי היה לו בראש כשהוא כתב את מה שהוא כתב? עם מי הוא מדבר? אין לי כרגע דוגמאות, אבל... טוב, נגיע לזה תכף. עוד כיוונים, התנגדויות, הוספות, דברים. טוב, תודה. אז בואו נתחיל לקרוא. נתחיל לקרוא את הפתיחה לספר. כלומר, אם אנחנו, אחת הדרכים, נצטרך לחשוב אם היא נכונה או לא, תכף נגע גם בזה, אבל אחת הדרכים להבין את מהותו של ספר, את עניינו, את מגמתו, את קהל היעד שלו, לקרוא את ההקדמה, לקרוא את איך הוא מציג את עצמו. נשאלתי, מאמר ראשון, סימן א', ההתחלה אם כן, נשאלתי, יש לכם, אתם רואים את המסך? שיתוף עובד? כן. מה, כן? טוב, נשאלתי, על אודות הטיעונים שיש לי נגד מתנגדינו הפילוסופים ואנשי הדתות, וכן נגד פורקי העול החולקים על הציבור. הזכרתי מה ששמעתי מטיעוני החבר אשר היה אצל מלך הכוזרים, שקיבל עליו את דת היהודים לפני כ-400 שנה, כאשר הוא אנו מופיע בספרי דברי הימים, שנשנה לו חלום שכביכול מלאך פונה אליו ואומר לו, כוונתך רצויה בעיני אלוהים, אבל המעשה שלך אינו רצוי. הוא היה מתאמץ מאוד לקיים את המצוות שבדת הכוזרים, עד כדי שהיה הוא עצמו משרת במקדש ומקריב קורבנות בכוונה זכה וטהורה. וכל אימת שהתאמץ במעשים אלה, היה מלאך מופיע בלילה ואומר לו, כוונתך רצויה, אבל המעשה שלך אינו רצוי. הדבר הזה גרם לו שיחקור בדבר הדתות והכיתות, ולבסוף התייהד
הוא וציבור הכוזרים. בין טיעוניו של החבר, היו כאלה ששכנעו אותי וטעמו את אמונתי. לכן חשבתי לנכון לרשום את הטיעונים האלה כפי שנטענו, והמשכילים יבינו. מה אתם אומרים על הפתיחה הזאת? מה היא יכולה ללמד אותנו? אילו דברים, אילו תובנות על הספר אנחנו יכולים לקבל מההיכרות הראשונה שלנו איתו, כלומר מהאופן שבו המחבר מציג לנו אותו. מצד אחד זה כאילו ספר הנחיה, זה כאילו טיעונים, איך לענות לאנשים שבאים לחלוק על הדעת, אבל מצד שני זה הקדמה עושה את הרושם לספר היסטוריה, כאילו אנחנו גם לומדים פה על טיעונים, אבל זה גם כאילו בואו תשמעו על הסיפור שקרה לפני כמה מאות שנים של המלך הנעל והחבר הנעל. מעניין, מה התפקיד של הסיפור? שוב, זאת שאלה שנצטרך לגעת בה הרבה יותר בהרחיבות, אבל לפי מה שרואים פה, מה תפקיד הסיפור? לענות תשובות כאילו להסביר את הדעות שלו נגד הפילוסופים שבזמנו. זה תפקיד הסיפור? או תפקיד הספר? שתי שאלות, שימו לב שאלה לא שאלות זהות. מה תפקיד הספר ומה תפקיד הסיפור בספר. שוב, לפי מה שכתוב בפסקה שלפנינו. אולי נראה לי שהסיפור זה מה שמבטא את הדעות שלו. או. הוא משתמש כאילו בסיפור כדי לבטא את הדעות שלו. תודה. אתה אומר, הוא משתמש בסיפור כדי לבטא את הדעות שלו. בואו נזכור את המשפט הזה, משפט חשוב. תודה. אז בואו שנייה נשים בצד את הסיפור ונשאל את השאלה היותר גדולה, מה תפקיד הספר לפי מה שכתוב פה? נשאלתי על אודות הטיעונים שיש לי נגד מתנגדינו הפילוסופים ואנשי הדתות, וכן נגד פורקי העול החולקים על הציבור. אני מדלג. אולי מספיק עד לפה. אם כן, מה תפקיד הספר? לפי המכתוב במשפט הראשון שלו. לענות שלו. להציג טיעונים נגד המתנגדים. אז כמו שמי אמר קודם, ישי, נכון? אלא קודם, את כותרת המשנה של הספר, רגע. כן, אז כותרת המשנה של הספר, ספר הכוזרי, הוא ספר הטענה והראיה לדת המושפלת. למעשה, בסוגריים, עד היום יש מחלוקת בין החוקרים מה שם הספר ומה כותרת המשנה. כלומר, יש הטוענים שבעצם שם הספר הוא ספר התנא והראיה לדת המושפלת. הסיבה שאבא עליו השלום הכריע וכן לפרסם את הספר, את הכותרת הראשית כספר הכוזרי, מעבר לעובדה שככה הוא ידוע, היא שנמצאה איגרת של רבי יהודה הלוי, ששם הוא מדבר על זה שהוא כותב או כתב, אינני זוכר, את כתב אל חזרי, כן, כלומר בערבית ספר הכוזרי. אז, זאת אומרת, מכאן אנחנו רואים שאכן רבי יהודה הלוי קרא לספר כך, אבל זה באמת בסוגריים. אבל בוודאי שיש פה לפחות ברובד ראשון טיעונים נגד,
ספר של טענה וראיה לדעת המושפלת. עכשיו בואו נשים לב נגד מי. למי, מי, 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 מי האויבים? מי הם מתנגדנו במשפט הזה? הפילוסופים שיד התורות הם כעול. סליחה? הפילוסופים שיד התורות כעול. הפילוסופים, אנשי הדתות ופורקי העול. כן, יש לנו פה פורקי העול החולקים על הציבורים. כן, יש לנו פה שלוש קבוצות שונות שהספר מצהיר שהוא, לכאורה, שהוא מתמודד איתם. אז פילוסופים זו קבוצה אחת. או יותר מקבוצה אחת. שאלה מעניינת בפני עצמה. נצטרך גם בה לגעת פעם אולי. אנשי הדתות, אז אם אנחנו נכנסים להמשך הסימנים הראשונים במאמר א', אז יש לנו פה, אז אנחנו באמת מוצאים את הפילוסוף, ואחר כך את הנוצרי והמוסלם, ובסוף את היהודים, כן? אז אנשי הדתות לכאורה זה הנוצרים והמוסלמים. מי הם פורקי העול החולקים על הציבור? מה, איך אתם, מה, מה, מה אתם אומרים? מי זה יכול להיות? אנשים בלשוננו. לא שומע? אנשים בלשוננו. אתה מצליח לשמוע. דתל"שים. עכשיו שמעתי. מי זה הדתל"שים של תקופת רבי יהודה הלוי? אז אנחנו ש... אז אני אפנה אתכם פה להערה של אבא עליו השלום. הביטוי הכופרים הפורשים מן הקהל כולל כפי הנראה את הקראים. כלומר, הקבוצה שמבחינת רבי יהודה הלוי עומדת באימות עם היהדות ההלכתית הם הקראים. ובאמת, מאמר השלישי בתוך הספר עוסק בחלקו הגדול מאוד בהתמודדות, טיעונים נגד התפיסות של הקראים. מאמרים במקומות נוספים, הוא מתמודד עם תפיסות פילוסופיות שרבים מהקראים החזיקו בהם. הפילוסופיות זה הפילוסופיות של אנשי. מי שאני ממש לא מצליח לשמוע אותך. פילוסופים שידעת או שזה אחר. אולי תנסה לרשום את השאלה, אני ממש לא שומע. פילוסופים קבוצת או פילוסופים של אנשי. ממש לא שומע. האם הפילוסופים הם קבוצה בפני עצמה? זהו שזה מורכב, כי כמו שזה מוצג בתחילת הספר, אז באמת הפילוסופים הם קבוצה בפני עצמה, הם קבוצה בעצם בלתי דתית במהותה. כמו שבהמשך הספר הפילוסוף אומר, אתה יכול לבחור דת כזאת, דת כזאת, או תבדה, תמציא לך דת, כן? כן, יצור לך דת בתרגומו של אבא, עובדה לך דת בתרגום הישן. כלומר, הפילוסופים אינם רואים את
הפילוסופים האריסטוטליים בוודאי אינם רואים את הדת כמשהו בעל ערך אמיתי. אבל מצד שני, הרבה מן ה... היו הרבה זרמים דתיים בתוך האסלאם, וגם ביהדות, שאימצו זרמים שונים של הפילוסופיה. ולכן זה, זה מורכב, השאלה הזאת. האם הפילוסופים מקבוצה בפני עצמם? התשובה היא מורכבת למדי. אז אם שאלנו שאלה ראשונה, מה לכאורה, פחות לפי איך שהוא מציג את עצמו, התוכן של הספר, אז לכאורה מה שכתוב פה, טיעונים נגד אלה ואלה ואלה ואלה. על המשפט הזה יש לשאול כמה וכמה שאלות. ראשית, האומנם. כלומר, זה שכותב, פותח את ספרו ב, אני הולך לדבר על, לפעמים הוא מתכוון לזה, לפעמים פחות. איך בדיקה. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה. אם נניח שבאמת הספר נועד ועניינו ותוכנו הוא טיעונים נגד, מה זה אומר? האם זה אומר שהוא כותב את משהו נכון? את משהו אמת או את משהו יעיל? כלומר, במלחמה כמו במלחמה. אם אני עכשיו עוסק בהתכתשות נגד זרמים שונים שמאיימים, האם אני אומר את האמת שלי וזהו, או אולי אני אומר את מה שיהיה יעיל לטעמי כהתמודדות, כהתקפה? זאת למשל שאלה שצריכה ללוות אותנו לכל אורך הספר. אתם מבינים את השאלה שאני מציג פה? כלומר, כשספר מצהיר על עצמו, אני כותב אפולוגטיקה, אני כותב התגוננות, בהנחה שמתכבד ברצינות, אז האם אתה גם כותב את מה שאתה חושב, או אתה כותב את מה שיעיל? בסדר, שאלה אחת. שאלתי שאלה שנייה קודם, מה תפקיד הסיפור? כלומר, הסיפור הוא סיפור של מה? של דיאלוג, של דו-שיח בין אותו מלך לאותו חבר, כן, אותו חכם יהודי. בין טיעוניו של החבר, כן, אני פה במשפט הזה, בין טיעוניו של החבר, היו כאלה ששכנעו אותי וטעמו את אמונתי. לכן חשבתי לרשום את הטיעונים האלה כפי שנטענו, והמשכילים יבינו. החבר בשאל הוא כאילו פילוסופים בפורקי העולם, או שזה היסטורי. תכתבו כי אני לא שומע אתכם. כנראה הווי-פיי של הישיבה נגדנו היום. אני אשאל אתכם ככה, איזה מכשולים יש לנו במשפט הזה? האם הכוונה לדמות היסטורית, אתה שואל? שאלה נהדרת.
מיד נחזור אליה. מכשולים זו המילה המדויקת. עקיצות, נקודות משמעותיות יש במשפט הזה. השנים הם לא שלו. סליחה? הטיעונים שהכותב מביא בספר, הטיעונים שלו, שהוא שמע על אדם מביא פעם. הוא מצטער, קשה לי לשמוע. בין טעוניו של החבר היו כאלה ששכנעו אותי וטעמו את אמונתי. לכן חשבתי לרשום את הטיעונים האלה כפי שנטענו. שנייה, לא הבנתי. אתה אומר שבין טיעוניו היו כאלה. זאת אומרת, אתה לא מזדהה עם כל מה שאמר אותו חבר, נכון? לכן חשבתי לרשום את הטיעונים האלה כפי שנטענו. אז אתה כן כותב את טיעוניו של אותו חבר? או, בדיוק. אז האם הטיעונים בספר הם לא דברים שהמחבר מזדהה איתם? הוא רק מספר לנו איזשהו סיפור? שוב, נשאלתי על אודות הטיעונים שיש לי. אז אני כותב טיעונים של מישהו אחר. משהו פה לא ברור. משהו פה טריקי. ואם חשבנו שזה בראש שלנו שמשהו טריקי, אולי הוא כותב רק את הטיעונים שהוא כן מזדהה איתם. בהחלט אפשרות. ואולי לא. גם אפשרות. אז אם, ואם חשבנו שמשהו טריקי זה בראש שלנו, אז הוא מוסיף לנו שתי מילים. והמשכילים יבינו. עכשיו, המילים האלה כתובות בעברית. כן, אבא עליו השלום, יש לו גם במורה נבוכים בתרגום וגם בכוזרי, הוא קבע מתודה שמילים שבמקור הערבי נמצאות בעברית, הוא שם אותם במודגש, באות מודגשת. והמשכילים יבינו, זה נכתב עברית. עכשיו, מה מוסיפות המילים האלה והמשכילים יבינו? זאת אומרת, המשכילים יבינו זה ביטוי עם היסטוריה של קריצה. כלומר, אמרתי לך פה משהו, אם אתה חכם תבין. עכשיו, מה אני אמור להבין? אז אמרתם, אולי הוא כותב רק מה שהוא מסכים איתו. אופציה. אולי הוא כותב הכל, ולא עם הכל הוא מסכים. ואז אולי לא כל מה שכתוב בספר, זה דברים שהם מסכים איתם. אופציה. אולי, כמו שניסינו להעלות אופציה קודם, הספר, בגלל שהספר הוא ספר התגוננות, ספר אפולוגטיקה, אז באמת לא הכל תואם את אמונתי, כי אני יורה לכל מיני כיוונים. אופציה. כלומר, כבר בכמה שורות הראשונות של הספר, אנחנו בעצם מתחילים לחשוב, בעצם לא ברור לנו בכלל, לאן הוא לוקח אותנו. המבוא שכביכול אמור להגיד, הנה, אני הולך לעשות א', ב', ג', בעצם משאיר אותנו יותר מבולבלים ממה שנכנסנו. אז זה ככה פתיחה. עכשיו, אתם יכולים לנחש לבד שהפתיחה הזאת מאפשרת למפרשי כוזרי וכמובן לחוקריו לקחת את הספר למגוון קריאות שונות ביותר.
כי המשכילים יבינו, כל אחד בטוח שהוא הבין. עכשיו, זה בעצם הופך את ה... בשתי מילים שהוא הכניס פה, הוא בעצם יצר בלבול גדול. עכשיו יש בתוך הספר גם כמובן קשיים, סתירות, מורכבויות. כל פרשן, כל חוקר יפרש אותם מתוך הנחות היסוד שלו, של מה המשכילים אמורים להבין. כלומר, יש פה, בעצם אנחנו צריכים להיות מודעים, כשאנחנו מתחילים להיכנס ללימוד של הכוזרי, של פרשנות הכוזרי, של מחקר הכוזרי, שיש פה חומר נפץ, פרשני. כלומר, לא מבחינת התכנים, אלא מבחינת האפשרויות, לאן אפשר לקחת את זה. אם קצת תשמעו, תקראו מאמרים, תחפשו ביוטיוב הרצאות על הכוזרי, תמצאו ממש ככה, כיוונים שונים, אחרים. אז קודם כל צריך להיות מודע שיש פה חומר נפץ, והוא בעצם אפשר לומר שהוא הזמין את זה בכתיבה הזאת. לכן, כשניגשים לספר, צריך לנסות, וזה לא קל, לחפש דרכי פרשנות, עוגנים, שיעזרו לנו להבין מה כן הוא אומר, מה כן הוא עושה. וזה בהחלט לא פשוט. עכשיו, כאמור, כל הספר, כמו שהוא מציג את זה פה, בנוי במבנה של דו-שיח, של דיאלוג. מה המשמעות של זה? מה האפקט של זה? כמה דברים. ראשית, הכתיבה לא מחויבת למבנה מסודר מאוד. כלומר, ברגע, תחשבו על שיחה, באופן, כן, שיחה טבעית, גם אם אנחנו מדברים על נושא מסוים, אבל יש מעברים אסוציאטיביים, ויש התגלגלות מנושא לנושא, וגם אם חוזרים אחרי זה לנושא, סליחה, גם אם חוזרים אחר כך לנושא, זה לא תמיד במדויק לאיפה שהיינו קודם, ולא תמיד בדיוק מה שאמרתי קודם ממשיך ואומר בדיוק מה שאמר אני אומר עכשיו, זה כשאנחנו מדברים בשיח אמיתי. עכשיו זה מה שקורה בספר. וזה רק יוצר עוד קושי, כי הוא יכול להציג עמדה מסוימת פה, ואחר כך לזוז קצת ימינה, קצת שמאלה, ולהמשיך במקום אחר. והדברים הם לא מאוד חד משמעיים. כן, אחת הנקודות, שנייה, אני אחפש את זה ברשותכם. עוד רגע אני... רגע. לא פתחתי, לא תכננתי את הקובץ הזה לפתוח, אז שנייה. אני
מתנצל, עוד רגע. עוד רגע, שמה. בורד גם יגיב לי. נתחיל לדבר עד שנראה את זה. במאמר רביעי, סתם נקודה לדוגמה, נקודה שלטעמי מרתקת. יש לו, אם אני זוכר נכון, הכוזרי שואל, תספר לי על החוכמות שנשארו אצלכם. תספר לי על על החוכמות שנשארו אצלכם. ואז הוא מספר לו, כן, אמר החבר, מהם ספר יצירה עליו השלום. יש בו עמימות ופירוש ארוך, והוא מורה על האיחוד וכולי וכולי וכולי. עכשיו, יש פה אחד הסימנים הארוכים בספר, הוא לא ארוך שבהם, אבל אחד הארוכים. והוא נותן פירוש ארוך לספר יצירה. ואז, כן, תשימו לב, בעימוד הנוכחי, אני פה בעמוד 245, אז כאן זה כולל להראות, אבל בכל אופן, אני מגיע לסימן כפיו בעמוד 258. כן, קצת ארוך, תסכימו איתי. אמר הכוזרי, מה הצורך באותיות ה' בביוד ובמלאך וגלגל וכיוצא בזה, כל הדברים שהוסברו זה עתה בסימן כ"ה, כאשר מודים ברצון ובחידוש ושאלוהים ברא את הדברים במספר בבת אחת לפי סוגיהם, כתוב בספר בראשית, וקבע בהם כוח קיום ופריון, ומספק להם כל רגע ורגע כוח אלוהי, כמו שאנו אומרים, מחדש טובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אמר החבר, היטבת מלך הכוזרים, ברוך אלוהים אתה. זאת היא האמת והאמונה, וההימנעות מלהרבות דברים מיותרים. אולי היה העיון זה של אברהם אבינו כשהתאמתו לו האלוהות והייחוד לפני שקיבל נבואה. כאשר קיבל נבואה, עזב את כל הקשיו, ושם לבקש מאלוהים משביעות רצונה וכו' וכו' וכו'. עכשיו תסביר לי, אתה ריהל, מה אתה רוצה ממני? אתה מעריך ומעריך ומעריך בפרשנות על ספר יצירה. כן, החוכמות וכולי, והבריאה, והאותיות, והכל. ואז בא הכוזרי ואומר, מי צריך את זה? הרי יש, אנחנו מאמינים וכולי. אז הוא אומר, שוב, להיכנס לתוכן, רק מי צריך את זה? אז אומר החבר, שמע, אתה צודק, כל הכבוד. אז מה אתה רוצה ממני? אז בשביל מה נתת לי את כל המהלך הארוך הזה עד לפה? תגיד, זה לא נחוץ, כי... וכולי וכולי. עזבו, ספר יצירה לא מעניין, זה לא נחוץ. לא, הוא הסביר, הוא הסביר בעריכות, ונכנס לפרטי פרטים שם ודברים. מה? כלומר, מה הוא עושה? הוא גם אומר וגם אומר את ההפך באמצעות הדיאלוג. זאת אומרת, באמצעות זה שאני יכול להגיד, ואז מישהו מגיב, ואז אני יכול להגיב אליו, גם אמרתי וגם אמרתי את ההפך. אז מה אני רוצה להגיד? והמשכילים יבינו. כלומר, באמצעות הכלי הזה של הדיאלוג, אחד המשמעויות, האפקטים שלו, זה שאני יכול לשחק, אני יכול להגיד אמירות אולי אמירות מורכבות, אולי
ליצור עמימות, אולי, אינני יודע מה, מה הכוונה במקרה הספציפי הזה, או במקומות אחרים שיש לנו משחק בדיאלוג, אבל הכלי הזה של, במקום להגיד דברים, לייצר דיאלוג של אנשים שמדברים על הדברים, מאפשר מנעד של המון דברים. ועוד יותר מקשה על להבין מה בעצם אומר המחבר, מה הוא רוצה להגיד. עוד שאלה שקשורה למבנה המאוד כללי של הספר, וזה בלי שאני נכנס לניתוחי המבנים שעשו החוקרים, או בכניסה על קצה המזלג, זה המבנה של הסיפור. כלומר, הספר מתחיל, כפי שראינו בסיפור, אז מסופר שכאשר ראה מלך הכוזרים בחלומו שכוונתו רצויה וציווה המלאך, אז הוא קרא לפילוסוף, ואז מתחיל דיון עם הפילוסוף, המלך לא מרוצה מהפילוסוף, טוב, אני מתנצל, הייתה לי פה נפילה של החשמל. איפה... אתם איתי? אתם איתי? כן, בטח אני עד שכולם יחסים, רק הרגע... טוב, אני מתנצל, הייתה לי פה נפילת חשמל. גם לנו, זה היה גם בישיבה. אוקיי. טוב, אין לנו הרבה זמן, אז נסיים רק את הנקודה הזאת. אז הסיפור מתחיל במאמר ראשון כפי שהזכרתי, הוא לא מרוצה מן הפילוסוף באמצע סימן ד', אחרי כן אמר הכוזרי ישאל את הנוצרים ואת המוסלמים, הוא הזמין איפה מחכמי הנוצרים. מסגרת הסיפור נמשכת, הוא מתווכח עם הנוצרי, ועובר למוסלמי, עד שבסימן יוד הוא... מרואה אני את עצמי נאלץ כביכול לשאול את היהודים וכולי. ואז מגיע החבר שבעצם איתו ממשיך הדיאלוג לכל אורך הספר. ואז אנחנו נכנסים לדיאלוג ארוך שאין בו בעצם שום חלק סיפורי, אמר החבר, אמר הכוזרי, אמר החבר, אמר הכוזרי. ואז אנחנו מגיעים למאמר שני. בתחילת מאמר שני
אנחנו חוזרים לסיפור. כפי שנזכר בתולדות הכוזרים, גילה הכוזרי לבזיר שלו את סוד חלומו, ואת חלומו החוזר שיבקש בערי ורסן את המעשה הרצוי בעיני אלוהים. שניהם, המלך והבזיר, הלכו יחדיו אל הערים השוממים הסמוכים לים, ונתקלו בלילה באותה מערה שהיו שובטים בה בכל שבת אנשים מקרב היהודים. שניהם הציגו את עצמם בפניהם, קיבלו את דתם ונימולו באותה מערה. הם חזרו לארצם כשהם מתמידים להחזיק בדת היהודים. תחילה הסתירו את אמונתם, אחר כך התחכמו וגילו את הסוד מעט מעט לאנשים מקרב בני העלייה שלהם, עד אשר היו רבים, אז גילו את הסוד ברבים והתחזקו להכניס את שאר הכוזרים בדת היהודים. הם הזמינו מן הארצות חכמים וספרים ולמדו את התורה. הם הצליחו, גברו על אויביהם וכבשו ארצות, נחשפו להם אוצרות, צבאם גדל עד שמנה מאות אלפי חיילים. הם אהבו את הדת והשתוקקו לבית המקדש, עד כדי כך שהקימו דגם של המשכן שהקים משה עליו השלום. הם כיבדו את האזרחים מקרב בני ישראל, התברכו בהם כמו שמובא בדברי ימיהם. כאשר למד אותו מלך את התורה וספרי הנביאים, לקח לו את החבר הזה למורה, והתחיל שואל אותו שאלות עבריות. שאלה הראשונה שאל אותו הייתה וכולי. אם כן, המשך הסיפור הוא בתחילת מאמר שני, ושם? סיפור אחר. סיפור הרבה יותר מורחב, כן, סיפור אחר. וכאן המלך מתגייר. ומכאן והלאה, הסיפור נעלם. שוב, יש לנו דיאלוג למשך חמשת המאמרים הבאים. נמשך דיאלוג די, כן. עד שאנחנו מגיעים, לקראת סוף הספר. ואז לקראת סוף הספר, פתאום חוזר הסיפור, סימן כף ב'. אחר הדברים האלה, החליט החבר הזה לצאת את ארץ הכוזרים שפנה ולירושלים תיבנה ותיקונן. פתאום חזרנו אל הסיפור. כלומר, מה בעצם יש לנו פה? ואז כן, הוא מתווכח איתו ובסוף הוא משלח אותו לשלום. אז המבנה של הסיפור ביחס למבנה הספר הוא מפתיע. כלומר, יש לנו מאמר ראשון, ואז סיפור ההתגיירות, ואז המשך דיון ארוך, עד לפרידה. עכשיו, למה אני אומר שזה מפתיע? משום ש... ממה נפשך? או שתכניס את כל הסיפור במסגרת, טוב, הוא פגש אותו והתווכחו ובסוף הוא התגייר. או שתגיד הוא פגש אותו והוא התגייר. ואז יש פה איזשהו... איזושהי חלוקה של המאמר הראשון, ואז סיפור ההתגיירות, ואז המשך הדיון. והשאלה, מה המשמעות של זה? כלומר, מה קורה פה? מה הסיפור הזה בא לבטא? עכשיו, שוב, זה מקום שמזמין פרשנויות. האם חלק א' הוא בעצם התמודדות עם התמודדות עם, אמרנו, אפולוגטיקה, טענה וראיה על אודות הדת המושפלת? האם מאמר ראשון הוא התמודדות חוץ עם המלך העובד האלילים, בהמשך המאמרים הם כבר נועדו להתמודדות פנים, ולכן מדובר על אדם שכבר התגייר, אופציה. מה היחס בין תחילת הסיפור לסוף הסיפור? זה כבר לא נספיק עכשיו בדקות שנותקו לנו. אבל הסיפור נפתח בשאלת הכוונה,
הוא מסתיים בשאלת הכוונה. אולי נפתח את זה בשיעור הבא. מה היחס ביניהם? תעיינו, אם תרצו, לקראת השיעור הבא, תקראו את, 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 את סיפור הפתיחה ואת הדיון מסימן כ"ב עד הסוף. תנסו לחשוב מה היחס ביניהם. כלומר, השאלה מה היחס, מה תפקיד הסיפור, דיברנו על תפקיד הדיאלוג, מה תפקיד הסיפור, למה הספר יושב בתוך הסיפור הזה? מה אמרנו, המשכילים יבינו, מה המשכילים צריכים להבין? עוד שאלות, עוד כיוונים, עוד דברים. כלומר, אם אני מסכם מה שקצת נגענו בו היום, הוא, אני הייתי אומר, בשתי מילים, הוא גם משכילים יבינו. כלומר, הספר כתוב באופן מורכב, באופן מפתיע, הן מצד המבנה של הסיפור, הן מצד המבנה של הדיאלוג, של דיאלוג, הן מצד שאלת היחס בין הדברים שתואמים את אמונתי לבין מה שלא תואם את אמונתי, האם המחבר כותב דברים שבעצם הוא לא מתכוון עליהם, או שמה הוא בכלל רוצה להגיד, תעזבו כל הסיפור הזה, אולי המשכילים צריכים להבין משהו אחר בכלל, אולי המשכילים צריכים להבין שאני משתמש בסיפור על החבר ומלך כוזרים, סתם בתור מבנה ספרותי, אבל עזבו, זה לא קשור בכלל, זה, אני רוצה אומר את מה שאני רוצה להגיד, וזהו, אולי זה מה שהמשכילים צריכים להבין. כלומר, האם ענינו על מי קהל היעד? לא. בהחלט לא. כלומר, זה חלק מהדברים הלא ברורים שניסיתי לפתוח ולהשאיר פתוח. כלומר, האם קהל היעד הוא פנימי? אלינו למשל, זרקתי את האפשרות שמאמר ראשון הוא נועד לקהל יעד חיצוני, כלומר, לפני שהמלך מתגייר, וההמשך נועד לקהל יעד פנימי. כלומר, לאנשים מבפנים עם שאלות ולבטים. אופציה? כן. האם אפשר להוכיח את זה? אני לא חושב. אפשר? לתמוך את זה? יכול להיות. כלומר, אין תשובה. זאת אומרת, חלק ממה ששאלת אם ענינו, חלק ממה שניסיתי להגיד ב שיעור הפתיחה הזה, זה, מה שניסה להיות שיעור הפתיחה הזה הוא באמת להיות שיעור פתיחה. כלומר, לנסות לפתוח את המחשבה שלנו, להבין שהספר הוא מאוד מורכב, הוא מאוד ניתן לקריאות שונות מאוד, שיהיה מאוד מאוד קשה להוכיח אותן, אי אפשר אולי לשאוף לבסס קריאות מסוימות, לבסס פרשניות אחרות. הספר כתוב באופן שצריך לקרוא אותו באופן מאוד פתוח, עם הרבה אפשרויות. אז כאמור, זו הייתה המגמה של שיעור הפתיחה הזה, ובעזרת השם, בשיעורים הבאים, אני מקווה להציע כמה כיוונים, כמה דרכים, לא יודע, לראות כמה ביסוסים לקריאות שונות, אולי, שוב, נראה איך התמשכו העניינים, אתם יותר ממוזמנים להגיב, שאלה מריאל כתב ככה, זה חלק מהשאלה, זאת אומרת, הסיבה, חלק מהשאלה למה לכתוב ככה, היא כנראה חלק ממטרת הספר, זאת אומרת, זה דבר שצריך לחשוב עליו, נשמח אם תחשבו ותנסו לתת תשובות, מה המגמה של כתיבה כזאת.
אני רק זורק עוד אמירה אחת ובזה נסיים, והיא שרבי יהודה לוי היה משורר, שזה, שוב, שירה היא תמיד כתיבה קצת מורכבת. אם הוא חשש, האם יש פה חשש לחשוף את דעותיו? של זה, אתה יכול למצוא על זה שלוש דעות במחקר, אם תרצו שבוע הבא תזכיר לי, אני אפתח בזה. טוב, אני צריך לרוץ למנחה, אז תודה רבה לכם. תודה רבה. להתראות. תודה רבה. תודה, כל טוב.